אזרחי ישראל, הערב הקמנו ממשלת חירום לאומית. עם ישראל מאוחד, והיום גם ההנהגה שלו מאוחדת. אנחנו נלחמים באויב אכזר, אויב שהוא גרוע מדאש. ראינו ילדים וילדות, ילדים וילדות כפותים שנורו בראשם, אנשים ונשים שנשרפו בעודם חיים, צעירות שנאנסו ונטבחו, לוחמים שראשיהם נחרטו. ואני אומר לכאן, לכולם, אנחנו נמחה את הדבר הזה שנקרא חמאס, דאעש עזה, נמחה אותו מעל האדמה. הדבר הזה לא ימשיך להתקיים. העמידה שלנו כאן, שכם אל שכם, היא מסר ברור לאויבינו, וחשוב מכך, מסר לכל אזרחי ישראל. כולנו יחד, כולנו מתגייסים, כולנו מגויסים. בעת הזו, כולנו חיילים של מדינת ישראל. זה הזמן להתכנס יחד ולנצח. יש עת למלחמה ועת לשלום. עכשיו, עת מלחמה.